במסגרת הסדרה החדשה שלנו שאנחנו עושים עם מדרשת אדם, אנחנו נעסוק בסובלנות ומחאה. לכאורה מילים שלא בדיוק מתיישבות זו עם זו, אולי בסוג של ניגודיות, ובעניין הזה אנחנו פותחים את הסדרה איתך, עורכת הדין גבי לסקי, שאת מומחית לזכויות אדם, לחופש הביטוי ולזכות המחאה. אז באמת, בואי תתייחסי לשתי המילים האלה שאת שומעת, סובלנות מצד אחד, מחאה מן הצד האחר. שלום מיקי. קודם כל, אתה אומר שזה מילים אחד מהצד הזה והמילה השנייה מהצד השני. אני חושבת שאין להם שום דיסוננס, שזה בעצם הכל בתור רצף של מילים. חופש המחאה או זכות המחאה זה האפשרות לתת לכל אדם את האפשרות להביא את עצמו, לצאת כדי למחות על דברים שחשובים לו או לה, לא משנה מאיפה הוא בא או מאיפה היא באה, מה הגיל שלהם, מה הרקע שלהם, וזה אחד הדברים החשובים ביותר שיש בדמוקרטיה. מצד שני, יש את המילה סובלנות, ולמעשה, כשמי שהוא או מי שהיא רוצים לממש את הזכות שלהם, צריכים לעשות את זה גם תוך כדי שמירה לערך הסובלנות, ובמיוחד אלה שמפגינים כלפיהם או כנגדם לפעמים, זה אומר, זה לא התנגשות ערכית, אלא שזה חלק מאותו מערך זכויות, שצריכים להיות סובלניים כלפי העמדה של האחר. אבל זה לא אומר שצריכים לקפח את העמדה של זה שבא למחות. זאת אומרת שזה, אנחנו צריכים לקחת את זה בתוך רצף הזכויות, שלאזרחים, אזרחיות, יש זכות להביא את מחאתם, את דעתם, בתוך קונטקסט כללי יותר, שכולם יכולים להביא את המחאה ואת העמדה שלהם, גם אם היא נוגדת את העמדה של מישהו אחר. אני אומר את הדברים האלה, כי, ודווקא אני נאחז במה שאת אומרת, גבי, שהסובלנות היא לא מוגדרת כערך או כזכות. יש את זכות המחאה, אבל אין את זכות הסובלנות. תראה, לכל זכות יש לו את הצד, נקרא לזה, את הצד החיובי ואת הצד השלילי, כן? וכשאנחנו מדברים על סובלנות, למה הכוונה, כשאנחנו מסתכלים על זה, למה זה כן זכות, או נקרא לזה חובה אזרחית, מאחר ובדמוקרטיה אנחנו מדברים על זכות השוויון, על זכות למחאה, על חופש הביטוי, וכדי שאני אוכל לממש את הזכויות האלה, אני חייבת שתהיה את החובה האזרחית להיות סובלני, לאפשר לאחר להביא את עמדותיו שהן מנוגדות לעמדות שלי. לכן, אם אני מתייחסת לסובלנות, אלא לא רק כמילה, אלא למה הוא מייצג ומה הוא מה המילה הזאת מאפשרת, אז אני כן צריכה להסתכל על זה כחלק ממערך הזכויות והחובות של אזרח בחברה דמוקרטית. השאלה באמת, למה לא הכניסו את זה מלכתחילה ברשימת הזכויות, להגיד יש לך זכות ביטוי, חופש ביטוי, זכות מחאה, כל הזכויות, אבל הכל בנחת, בסובלנות. זאת אומרת, תדרוש את שלך, אבל אל תעשה את זה בצורה פוגענית. אני חושבת שמבחינת הקונטקסט של הערכים בדמוקרטיה, כשאנחנו מדברים על הערכים במיוחד ערך השוויון, אנחנו מכניסים שם גם את הסבלנות, או את הסובלנות, יותר נכון. מאחר ואני, אם יש לי חברה שהיא שוויונית, אני חייבת להיות סובלנית כלפי אלה שמביאים עמדות שהן מנוגדות לי, או לחליפין. כשאני באה לדרוש זכויות באמצעות מחאה, אני צריכה לקחת בחשבון גם את הזכויות של האחר. לכן אני לא, זה שאני באה לדרוש זכויות או שינויים או מחאה נגד השחיתות, זה לא אומר שאני לא סובלנית כלפי האחר. האחרים יכולים לטעון טענות אחרות או לא להסכים איתי, אבל זה לא אומר שאני לא יכולה לאפשר להם להביא את העמדה שלהם.
אז אני חושבת שזה, כדי לממש את הזכות, את הזכויות שלי, אני חייבת שתהיה לי גם מערך של סובלנות אזרחית אחת כלפי השנייה. את אומרת את זה, ואנחנו צריכים באמת לראות איך זה מחלחל אל הציבור, כי אנחנו רואים בעצם תופעות הפוכות. אנחנו רואים בהפגנות, אם זה הפגנה של הימין, את האיש מהצד השני, מהשמאל, כועס עליו, אם זה הפגנה של השמאל, אז הוא כועס על ההוא. אנשים מאוד, עם, בואי נאמר, עם פתיל קצר אחד לשני. תראה, אני, לצערי, פה אנחנו יוצאים ממערך או השיח של הזכויות ונכנסים לשיח הפוליטי. אני חושבת שיש בחברה הישראלית מחלה רעה שבאה מהשלטון, שהיא בעצם מטרגטת את כל מי שלא בחר בו, והופכת אותם לאויבים, לבוגדים, לאנרכיסטים, למפיצי מחלות, ואז בעצם מייצר שיח שהוא בעלי לא סובלני, כן? ומי שבא, השלטון מסתכל על אזרחים שבאים להביא את עמדתם, גם אם זה נגד השלטון, כמשהו לא לגיטימי, כמשהו בוגדני. ופה המחלה, במחלה קשה, מנוגדת לחלוטין למשטר דמוקרטי, כן? אז זה לא שכל מי שבא למחות הוא לא סובלני כלפי האחר. אנחנו נמצאים כרגע בסיטואציה שהשלטון, לא רק שהוא לא סובלני כלפי מי שמוחה כנגדו, אלא שהוא מנסה לצייר אותו כבלתי לגיטימי וכבוגד. כשאני מדברת, כשאני באה לצאת במחאה, בעד זכויות, בעד שלטון נקי, אני לא מדברת על פלג מסוים של האוכלוסייה, אני מדברת על האוכלוסייה בכללותה, אז אין משהו לא סובלני במחאה שלי, או במחאה, אם אנחנו מוחים בעד סביבה נקייה, או אוויר נקי, או בעד שוויון אזרחי, בסך הכל המחאה הזאת היא מחאה מרחיבה, מכלילה, וזה למשל בבלפור אפשר לראות מאוד מאוד יפה, איך המחאה הזאת מאפשרת שכל אדם יגיעו לשם עם המחאה שלו, גם אנשים שהחרדים שרצו לצאת לאומן, למשל, גם הגיעו לבלפור, והם היו חלק מהמחאה הזאת. זו מחאה סובלנית במהותה, שמכילה ומקבלת את העמדות השונות. מי שמנסה כרגע לפגוע ביכולת הזאת, זה באמת דווקא בא ממקום אחד במיוחד. את אומרת שבעצם פה גם לשלטון יש תפקיד, ואנחנו רואים את זה בצורה בולטת, כשמציירים קבוצה כזאת שהיא מפגינה, ואגב זה לא חדש, אם ניקח לאורך ההיסטוריה של המחאות בישראל, סתם עוד נקודות מוצא, אז היו הפנתרים השחורים שהיו לא נחמדים, ואנחנו זוכרים את מאומות ואדי סליב, ואנחנו זוכרים מה קרה באוקטובר 2000, הרבה דברים אנחנו זוכרים, כולל גם מה קרה בעמונה ומה קרה בגוש קטיף, זאת אומרת שזה בעצם השלטון לא אוהב את מי שמערער את היציבות שלו. כן, השלטון במקום להכיל את המחאה, בעצם להקשיב לאנשים, הרי כולם, כל מי שהוא אזרח, אזרחית, והם רוצים לדבר עם השלטון בעצם, וזה הכלים שיש לאזרח להביא את עמדתו, בעצם מנסים להוציא אותם מהלגיטימיות במקום להקשיב, כי הרי השלטון הזה הוא של כולנו, לא רק במי שבחר באותה קוניונקטורה פוליטית במי שיושב בממשלה באותו רגע. אז הכלי הזה אמור להיות כלי לא רק של התנגשות מול השלטון, אלא כלי כדי להביא עמדה, והשלטון חובתו לשמוע את העמדות של האזרחים ואזרחיות במקרה הזה. אז אנחנו מחלקים את זה, כמו שאנחנו אומרים, יש את הסובלנות שכל אחד מאיתנו כאזרח נדרש כלפי עמדות שאינן תואמות את העמדות שלי, גם אם זה לא תואם אותי, אז אני צריך להכיל את זה ולקבל את זה, אני יכול להעיר את ההערות שלי, ויש פה את הדבר הממשלי, זאת אומרת, את עושה פה חלוקה שהיא מאוד ברורה בין האזרחים לבין הממשלה, זאת אומרת, את אומרת שאם הממשלה כן תהיה סובלנית ותדע לנהוג, כמו שאומרים,
לשמור על הסדר, הכל בסדר, אבל לא יותר מזה, לא לפגוע ולא לטרגט, כמו שאת אמרת, את המפגינים, אז יכול להיות שזה גם ישפיע על האזרחים. באופן מוחלט. תראה, אנחנו יכולים לקחת את הדוגמה של ארצות הברית, כן? אנחנו יכולים להסתכל על בוא נצא מעצמנו, כן? יותר קל לבקר את מה שקורה בחוץ. אנחנו יכולים לראות את טראמפ עם השיח הרעיל שלו, כן? כנגד חלק גדול מהאזרחים והמפלגה הדמוקרטית, ויש השפעה ניכרת למילים של ראש הממשלה או של נשיא במקרה של טראמפ, כלפי ההתנהגות של האזרחים ומה שקורה שם. אנחנו, ופתאום ביידן נבחר, ואנחנו רואים שיח אחר. הוא שיח שאומר, אנחנו כולנו עכשיו נעבוד ביחד בשביל, לא רק כדי למגר את הקורונה, אבל אלא כדי להגיע לעמדה של הסכמות לאומיות, כדי להגיע לעמדות סובלניות אחת כלפי השני, גם אם לא בהכרח חושבים אותו דבר. וזה משהו שחסר לנו בישראל בצורה חריפה ביותר, כי יש לנו גם כאן, לצערי, יש לנו כרגע שלטון רעיל מאוד כנגד חלק גדול מהאוכלוסייה, אם זה החברה הערבית, אם זה המפגינים בעד הדמוקרטיה ונגד השחיתות, אם זה לפעמים גם נגד החרדים, אנחנו באמת צריכים להבין שיש לנו מטרה משותפת, כן, של חברה שהיא טובה יותר לכולנו, וכדי שנוכל להגיע לזה, אנחנו צריכים גם לכבד את הצרכים ואת את העמדות אחת של השנייה, גם אם אנחנו לא מסכימים. Having said that, זה לא אומר שאנחנו צריכים להיות סובלנים או סובלניות לכל עמדה. כן, יש עמדות שהן כן מחוץ לתחום. כן? כאשר יש מפגינים מהימין שקוראים מוות לערבים או מוות לשמאלנים, זה עמדות שאנחנו לא צריכים להיות אליהם סובלנים, אלא להפך, אנחנו צריכים להוקיע אותם. יש קו אדום שהוא לא בהכרח תמיד ברור, מתי אנחנו צריכים להפסיק להכיל את העמדות של האחר, אבל כשאנחנו מדברים על מוות לשמאלנים או מוות לערבים, ברור שנחצה פה קו. ושוב פעם, השלטון לא עומד לצד האזרחים, ולפעמים אף מפמפם את הגופים האלה שחוסים את הקו הזה, את הקו האדום כל הזמן, מבלי לשים לזה איזה תמרור עצור מאוד חריף וחד משמעי. כן, ושוב נחזור ונאמר, זה לא אופייני רק לממשלה כזו או אחרת, אנחנו ראינו תופעות כאלה גם בממשלות אחרות, של ראשי ממשלה אחרים, בואי נאמר את זה שהמנהיגים חייבים לרסן את עצמם בצורה הרבה יותר משמעותית, הם כבר לא אחד העם. 100%, הם באמת, להם יש חובה, של ריסון עצמי, במיוחד חייבים להבין שברגע שהם נבחרו, גם אם הם נבחרו על ידי אנשים מסוימים, הם הממשלה של כולנו, לא רק אלה שבחרו אותם. יש להם מחויבות כלפי כל האזרחים והאזרחיות, לכן הם צריכים לדאוג, לשמור על הפה שלהם ועל האמירות שלהם ועל המעשים שלהם, אבל יש להם חובה נוספת. הם חייבים לרסן גם את הבוחרים שלהם, כי גם אם הם מפחדים שמרסנים אותם, אז הם לא יבחרו בהם, אני חושבת שיש תפקיד מאוד חשוב לשלטון המרכזי, לתת דוגמה אישית וגם להוקיע מעשים שהם פוגעניים ושהם לפעמים אלימים ואפילו מסוכנים בצורה קיצונית, כפי שאנחנו לא רואים לצערי בתקופה הזאת. זה לא אומר שלא יכול להיות ביקורת, כן? ביקורת גם כלפי האזרחים, גם כלפי החקים וכל מיני, אבל יש גבול שאסור לחטות, ואנחנו בתקופה שלצערי כל הגבולות נחצים כל הזמן, והאזרחים מרגישים חשופים. אם אנחנו רואים את ההפגנות בגשרים ובצמתים, יש המון אלימות של אזרחים כלפי אזרחים אחרים,
ואין איזה דמות מרכזית, סמכותית, שאומר, זה לא לגיטימי. ואנחנו לא רוצים לעבור כל הזמן למגרש הפלילי, כן? שזה התחומים שלי. אנחנו לא רוצים כל הזמן שהמשטרה היא זאת שתטפל במעשים של אלה שתוקפים מפגינים. זה גם צריך לבוא מלמעלה. זה צריכים להגיד לאזרחים, זה לא לגיטימי. גם אם אתם בחרתם בי, אני לא מעוניין שאנשים שחוצים את הקווים האלה, ולא סובלנים כלפי עמדות של אזרחים אחרים, ימשיכו לבחור בי. כי זאת לא ההתנהגות שצופה מאזרחים במדינה דמוקרטית. זה מאוד מעניין מה שאת אומרת, כי את באה באמת כעורכת דין, ואת אומרת, אוקיי, אני יכולה להגיד למשטרה, תגישו כתבי אישום ותאשימו את האנשים, ואז יהיה דיון משפטי. את אומרת, בואי נלך אל המגרש הפוליטי, אל התרבות הפוליטית, ואנחנו מצפים מראש מדינה, או מראשי מדינה, שרים, אל תתעמתו עם האזרחים, הם אזרחים של כולם, גם אלה שמפגינים וגם אלה שבעדכם, אלא להפך, תגידו להם, יש להם זכות למחות, ואסור לכם לפגוע בהם, אסור לכם ללכת ולהתעמת איתם, כי זה, לא זו הדרך, להתעמת הכוונה להיות אלימים כלפיהם. כן, תראה, למשפט הפלילי יש הרבה מטרות, כן? יש ארבע מטרות של לשים גבולות, של האנשה, של דוגמה כלפי אחרים, אבל אנחנו לא רוצים לחנך חברה באמצעות המשפט הפלילי. אנחנו רוצים שהמשפט הפלילי יהיה החריג, אנחנו רוצים שיהיה לנו תרבות של סובלנות, שיהיה לנו חינוך לסובלנות, שיהיה לנו דוגמה אישית לסובלנות, וזה משהו שחסר לנו הרבה בחברה הישראלית. כל נושא של חינוך לאזרחות, זה משהו שכמעט ונעלם, למרות שזה אולי בעיניי, אולי המקצוע החשוב ביותר, כי אי אפשר להיות אזרח, אזרחית חופשי במדינה דמוקרטית, אם אנחנו לא יודעים שלא רק יש לנו זכויות, אלא שיש לנו חובות. ולא, אם אנחנו לא נדע שהזכויות האלה קיימים, כדי שאנחנו נממש את הזכויות, ולא כדי שהשלטון כל הזמן ננסה לפגוע במימוש של הזכויות האלה. אז אנחנו, כאילו, לצערי עכשיו משרד החינוך הוא יותר בתפקיד של לנסות למצוא סידורים, כדי שההורים יוכלו לצאת לעבודה, ופחות בתפקיד של מחנך, כן? יש לי ילדים בכיתה וב שלא היו בבית ספר כמעט מתחילת השנה, שזה משהו קטסטרופה. ואנחנו מאבדים דור, ואם אנחנו לא נחזור ונכניס את הנושאים האלה שאתה מדבר עליהם, של הזכות למחאה, חופש הביטוי, חופש המחאה, שוויון מצד אחד, וסובלנות כלפי האחר, כחלק מהערכים המרכזיים של מערכת החינוך, אנחנו פשוט נגיע למצב של מלחמת אזרחים אולי, גם אם לא אולי בנשק, אבל כן מבחינת הפרדה בין שבטים, שלא יהיה לנו שיח, שכל אחד תהיה אוטונומיה עצמאית, שאנחנו לא נוכל לקיים מדינה, ואנחנו כבר יודעים, כבר... בית המקדש כבר נחרב המים בשל שנאת חינם, אנחנו בדרך לפעם השלישית. כן, אנחנו צריכים לקוות שלא, ובאמת פה בנקודה הזאת, אני חושב שהשיחה בינינו, עורכת הדין גבי לסקי, מחדדת פה, יש זכות מחאה, יש זכות, זכויות אזרח, אבל, ואדם כמובן, אבל צריך לזכור, סובלנות היא חלק בתוך הסיפור, גם אם זה לא הוגדר בחוקים וגם זה לא הוגדר באמנות, זה דבר שצריך להיות ברור לעשות את זה בצורה אחרת. כמובן שיש קווים אדומים והתפקיד הוא פה מתחלק, זה גם אנחנו כאזרחים וגם השלטון שמלמעלה, זה גם מה שצומח מלמטה וגם מה שבא מלמעלה. אתה
אתה יודע מה, אני רוצה לתת דוגמה, בגלל שאנחנו גם בשבוע על זכויות הילד. הדברים, הדוגמאות זה, יש ילדים של הורים מבקשי מקלט בישראל, שהגיעו לפה ללא היתרים לישראל, או שנשארו בישראל ללא היתר, אבל יש ילדים שנולדו בישראל. והיום השלטון הזה רוצה לגרש את אותם ילדים, מהמקום איפה שנולדו, מהמקום איפה שגדלו, איפה שחברים שלהם, איפה שההווי החברתי, התרבותי. עכשיו, הניסיון לגרש את אותם ילדים, זה דוגמה מאלפת של חוסר סבלנות, כן? יש קהילות שהן אחרות, יש אנשים שהגיעו, אבל הילדים שלהם הם חלק מאיתנו, הם חלק מהחברה הישראלית. אבל מה מפחיד את אותם פוליטיקאים שרוצים לגרש את אותם ילדים מפה? זה, הם לא סובלניים לעובדה שיש אנשים שהם שונים מהרוב בישראל, הם רוצים לשמר פה איזה מין אחידות תרבותית או דתית לא ברורה, ועל הדרך פוגעים בזכויות של ילדים ללא שום עילה, ללא שום חמלה, ללא שום סבלנות, וזה ילדים שלומדים עם הילדים האלה בבית ספר, מה הם לומדים? שאם אתה קצת שונה ואתה לא מסתדר על פי הקו של כולם, אז יפגעו בך, עד כדי כך שגרשו אותך מהבית. זה דברים מטורפים, ואנחנו צריכים לדעת שהדברים הם מחלחלים בתוך החברה, וגם אם יש לך קונסטיטוציה, כן? אם יש לך אנשים שמצביעים בשבילך, שהם רוצים לגרש את הילדים האלה, שהם בעד הגירוש שלהם, הנהגה אחראית צריכה להגיד להם, שבו בשקט, זה חלק מהערכים האוניברסליים שלנו, הערכים של זכויות אדם, זכויות האזרח, אפילו ערכים יהודיים, ואנחנו לא מגרשים ילדים. אבל כרגע אין בהנהגה מישהו שמספיק אמיץ כדי לשמור באמת על הזכויות, על הזכויות של כולם, אלא אם הם לא הזכויות של אלה שמצביעים עבורם. עורכת הדין גבי לסקי, נתת לנו מהעולם שלך, ואני חושב שנתת הרבה תובנות חשובות שצריך לאמץ, והנה זאת הזדמנות בשבוע הזה לדבר על הדברים האלה, והאמת שצריך לדבר על זה 24/7, כי אלה החיים שלנו. מסכימה איתך, זה הכי חשוב.